מסכת ברכות, דף מ"ח עמוד א', ולית הלכתה ככל הנשמטתה. הגמרא בדף הקודם, דף מ"ז, הביאה כמה ממרות לגבי ילדים קטנים. למשל, רבי יוסי אמר, קטן המוטל בעריסה מזמנין עליו. רבי יהושע בן לוי אמר, קטן המוטל בעריסה לא מזמנין עליו, עושים אותו סניף לעשרה. זאת אומרת, לזמן בעשרה אפשר לצרף תשעה וקטן. רבי שמעון לוי אמר תשעה ועבד מצטרפין. אחרי זה רב הונא שאמר תשעה שנראים כעשרה מצטרפין. רב נחמן אמר שני תלמידי חכמים נקראים כשלוש. אחרי זה לנו רבי יוחנן שאמר קטן פורח, קטן שהביא שתי שערות אפילו לא הגיע לגיל 13, מזמנין עליו. אומרת הגמרא, ולית הלכתה ככל הנשמטתה. אין הלכה כמו כל השמועות האלה, אלא כי הדאמר רב נחמן, קטן היודע למי מברכין, מזמנין עליו. מרגע שהוא יודע למי מברכין, מזמנין עליו. יש ראשונים שמפרשים שהכוונה היא כפשוטו. מרגע שהוא הגיע לגיל 6-7, שהוא כבר מבין שיש הקדוש ברוך הוא ומברכים אליו, כבר הוא מצטרף לזימון. לעומת זאת, תוספות כאן אומר, מה פתאום? הגמרא לא באה לחלוק על רבי יוחנן, הרי רבי יוחנן הביא ברייתא, ואין דרך הגמרא שסותר דברי המוראים והברייתא שהביא לדברי רבי יוחנן בלא שום טעם. לכן תוספות אומר יש לומר דקאי הקטן פורח, כלומר דקטן פורח מזמן אליו, היינו דווקא יודע למי מברכין, ותרוויו בעינן. זאת אומרת, רב נחמן אמר יודע למי מברכין, זה צריך שהוא יהיה קטן פורח, זה ודאי, וגם שידע למי מברכים. שני דברים צריך לבחון אותו, ואז אפשר לזמן איתו. אחרי זה התוספות מתחיל לדון, האם כשהגמרא אמרה לית הלכתה ככל הנשמטתה, זה חוזר על כל השמועות שהיו לפני זה, או רק על מה שדיבר לגבי זימון, כי היה גם שמועות שדיברו לגבי צירוף למניין, עבד, צירוף למניין של ארון, האם גם בזה, האם קטן מצטרף למניין עשרה, התוספות דן פה באריכות, יש בזה כל מיני שיטות, יש אומרים שהגמרא דחתה את כל השיטות, כך באמת להלכה בשולחן ערוך נפסק שלא מצרפים, לא ארון קודש, ולא שתיים בשבת, ולא שתי תלמידי חכמים, אבל יש ראשונים, התוספות באריכות מביא, שכן סוברים שאפשר בצורות מסוימות לצרף קטן עם ספר תורה, עם חומש, התוספות דן בזה באריכות. הגמרא מספרת, אביי ורבא הבו ית וקמא דרבא. אביי ורבא ישבו לפני רבא, רבא היה הרב שלהם, והם היו ילדים קטנים. אמר להו רבא, למי מברכין? אמרי לי לרחמנה, לקדוש ברוך הוא. ורחמנה, איך הייתי? איפה הקדוש ברוך הוא יושב? רבה אח ולשמי תלעלה. רבה הראה לשמי לגג שמעליו. ככה ירים את האצבע למעלה. אביי נפק לברה אח וכלפי שמיים. ואביי יצא החוצה ושם הראה כלפי השמיים. אמר להו רבה תרוויחו רבנה נווט. ושניכם תהיו חכמים, תלמידי חכמים. היינו דאמרי אינש וזה שומרים האנשים, פתגם העולם, בוצין בוצין מכתפי ידיעה. בוצין אומר רש"י זה דלעת, מכתפי זה הכתף שלו, זה השרף שלו. כשיוצא פרי או משהו יש לו פרח, יוצא שרף כזה, זה הוא נוזל, ואז יוצא הפרי. אז בוצין בוצין, הדלה דלעת, מכתפי ידיעה. כל בוצין, כל דלעת, כבר מהפרח שלו, מהכתף שלו, מהשרף שיוצא ממנו, כשהוא מתחיל לצאת מהעולם, יודעים אם הוא יהיה טוב או לא יהיה טוב. יש גרסה אחרת שרש"י אומר בוצין בוצין מקנה ידיעה, מהקן שלו, מקטנותו, זה אותו משמעות. כבר כשהוא קטן אפשר לראות אם זה יהיה דלעה טובה או לא טובה, ואתם רואים עליכם שתהיו תלמידי חכמים. אמר רב יהודה ברדר רב שמואל בר שילת משמי דרב, תשעה אכלו דגן ואחד אכל ירק, מצטרפין. יכול להצטרף אחד שאכל אפילו ירק לתשעה שאכלו דגן. אמר רבי זר הבעי מנר מרב יהודה. אני שאלתי את רב יהודה, שמונה מהו? אתה דיברת על תשעה ואחד. שמונה אכלו דגן ושניים אכלו ירק, האם גם מצטרפים? שבעה מהו? אמר לי לא שנה, והוא ענה לי עד שבע, זה לא משנה. שלוש אכלו ירק ושבע אכלו דגן, כלומר לחם, מצטרפים לזימון בעשרה. שישה ודאי לא מבעיה לי. שישה ודאי כבר לא שאלתי. היה פשוט לי שעל שישה הוא יגיד לי שכבר לא מצטרפים. מרש"י, שעוד מעט נראה על מה רש"י מסביר את זה, משמע גם הבח אומר את זה, שרש"י גרס פה ויידה, לא ודאי אלא ויידה, אוי לי שלא שאלתי. אבא אמר לרבי ירמיה, שפירא ועד אלוהי בעיה לך, טוב מאוד עשית שלא שאלת. הטעם טעם המאי, הרי למה הסיבה שמצרפים
שבעה ושלוש, שמונה ושתיים, משום דאיכא בה, כי הרי זה עדיין רוב שאכלו דגן, אך הנמי איכא בה. אז גם כאן יש רוב, מה צריך לשאול? עד שש זה גם טוב, חמש וחמש, זה כבר חצי חצי, זה לא טוב, אבל שש אכלו דגן וארבע ירק, זה בסדר, יש פה רוב שאכלו דגן. ואי הוא סבר, הוא, רבי זרע שלא שאל, רובה דמין קרבעינן. צריך לא סתם רוב של שש, שש מול ארבע זה רוב, צריך רוב הניכר. שבע מול שלוש, ניכר בקלות שהרוב אכלו דגן. צריך לא סתם רוב, אלא רוב הניכר. לא מספיק רוב של אחד יותר, צריך רוב ניכר. כשזה שבע מול שלוש, ניכר שהרוב אכלו דגן. כאן רש"י מפרש, ואי הוא סבר רבי זרע שהיה קובל ומתחרט על שלא שאל על השישה, סבר דיל מרובה דמינקר שפיר באינן, דיליכו דגם מבעי מן השישה, לא היה מתיר. כאן אנחנו מבינים שרשי לא גרס ודאי לא מבעלי, זה לא שאלי פשוט שהוא לא יענה לי, אלא וי דש, אוי לי שלא שאלתי, יכול להיות שהוא לא היה מתיר, אני לא יודע. אומרת הגמרא, מספרת לנו הגמרא, ינאי מלכה ומלכתה. ינאי המלך, אומר רש"י, ממלכי בית חשמונאי היה, והרג את חכמי ישראל שבאו לפסלו מן הכהונה, גמרא בקידוש נזמכבב עמוד א', הגמרא שמסבירה שחכמי ישראל חששו לייחוס שלו, אולי הוא לא כהן ראוי, רצו לפסול אותו מן הכהונה, ואז הוא הרג את כל חכמי ישראל. אז ינאי מלכה בקטע, קריחו ריפתא בעלה, הם אכלו לחם. ומדקתל להו לרבנן, בגלל שהוא הרג את כל החכמים, לא הווה לאיניש לברוך אליהו. לא היה לו אף אחד שיברך לו, לא היה לו מישהו יודע ברכה בעל פה, ויכול לברך לו ברכת המזון. אמר לה לדוויטו, אז הוא אמר לאשתו המלכה, מן יאיב לן גברא דמברך לן? מי ייתן לנו אדם, תלמיד חכם, שיוכל לברך לנו ברכה בברכת המזון, שאף אחד פה לא יודע אותה. אמרה לאשתבה לי דאם הייתן לך גברא דלא מצארת לה. תשבע לי, שאם אני אביא לך אדם שיודע לא תצייר אותו, אני אביא לך. אשתבע לה, נשבע. היי תיתה לשמעון בן שטח אחוה. אז הביאה את רבי שמעון בן שטח, שהוא היה אח שלה. הוא התחבא מפחד המלך שלא יהרוג גם אותו, והיא הביאה אותו למלך. ות ובן דידה לדידה. והוא הושיב את רבי שמעון בן שטח, בין המלך למלכה, בינו לבינה. אמר לחזית כמה יקר העבדין הלך. והוא אמר לרבי שמעון בן שטח, תראה כמה כבוד אנחנו עושים לך. אמר לה, ענה לו רבי שמעון בן שטח, לאו עד כמו קרת לי. אל תדאג, זה לא אתה מכבד אותי ומייקר אותי, אלא אורייתא דמוקרא לי, התורה מייקרת אותי, דכתיב, סלסליה ותרוממך, תכבדך כי תחבקנה. התורה תכבד אותך ותרומם אותך אם אתה תחבק אותה. אז אני לומד את התורה, התורה מכבד אותי, זה לא בגללך. אמר לה, אז ינאי אומר לאשתו המלכה, כחזית דלא מקבל מרות, את רואה למה אני הרגתי את החכמים? תראי, הוא עדיין לא מקבל מרות, אני אומר לו שאני מכבד אותו והוא עונה לי ככה בחוצפה. יאהבו לקסה לברוכה. טוב, נתנו לשמעון בן שטח כוס, תברך לנו, תעשה ברכת המזון על הכוס. אמר, אז הוא אמר להם, איך יברך, מה אתם רוצים שאני אגיד? ברוך שאכל ינאי וחבריו משלו? מה אני אגיד? ברוך שאכל ינאי וחבריו משלו? אני לא אכלתי, איך אני אגיד נברך שאכלנו משלו, ברוך שאכלנו משלו, אם אני לא אכלתי? שעתי אליה הוא כעסה, אלא הוא שתה את הכוס הזאת, ברך בורא פרי גפן, שתה את הכוס, יאהבו לכעסה, הנה הוא בריך. ואז נתנו לו כוס אחרת, והוא בירך עליה ברכת המזון. הגמרא הביא את הסיפור הזה, כי מקודם אמרנו שאחד שאכל ירק, או אפילו כמה עד שלוש שאכלו ירק, מצטרפים לאלה שאכלו דגן. כאן מה קרה? כמה אכלו לחם, ינאי ועוד מי שהיה איתו בסעודה, ופה בא שמעון בן שטח ושתה רק יין, ובכל זאת זימן להם, משמע שהוא הצטרף איתם לזימון על ידי כוס יין. אמר רבי אבא, ברדר בחי אבר אבא, שמעון בן שטח דעבד לגרמאו דעבד, מה ששמעון בן שטח עשה, לעצמו הוא עשה, אומר רש"י, אף אחד לא מודה לו, זה שיטת דעת יחיד שלו. דאחי אמר רבי חייא בר אמר רבי יוחנן, לעולם אינו מוציא את הרבים לחובתן עד שיאכל כזית דגן. אדם לא יכול לעשות זימון, לצטרף ולזמן בעצמו להוציא ידי חובה עד שיאכל כזית דגן. ושמעון בן שטח שלא אכל כזית דגן, לא יכול להוציא. הוא סבר שאם הוא שתה כוס יין, הוא כבר יכול להצטרף לזימון וגם לזמן. אבל מה שאמרנו מקודם, שאפשר להצטרף מי שאכל ירק, זה רק להצטרף לזימון, אבל אחרים יזמנו. אם הוא רוצה לזמן, חייב לאכול כזית דגן. ובזה לא מודים לשמעון בן שטח, אומר רש"י. אבל אם אכל כזית דגן, מוציא, אפילו שכזית דגן זה שיעור דרבנן, כמו שגמרא אומרת בדף כ' עמוד ב' פה במסכת ברכות,
והאדם הזה לא סבא, מי הוא כיוון דמחייב מדי רבנן, מחויב בדבר קרינן בה, ומוציא רבים מדי חובתן. אם תאמר בקטן שהגיע לחינוך, הלא אמר אחרי גמרא שם אומרת שקטן שהגיע לחינוך, מסתפקת אם יכול להוציא גדול, כי הוא רק מדי רבנן והגדול מדי אורייתא. הוא אפילו מדי רבנן לא מחייב. אומר רש"י, קטן זה אפילו לא נקרא חיוב דה רבנן. דעלי דאבוה דה רמי לחנוכי. קטן זה דין חינוך. דין חינוך זה בכלל לא לקטן. זה האבא מחויב לחנך את הבן שלו. הקטן לא מחויב לברך, לכן זה לא נקרא חיוב דה רבנן. לעומת זאת, אדם שאכל כזית מדי רבנן, הוא חייב לברך. אומר רש"י, הוא בעל הלכות גדולות פסק, דווקא דאכלו אין וכזית וכביצה. לעומת זאת, בעל הלכות גדולות פוסק, אחד מהראשונים, מהגאונים, אומר, לא. דווקא אם גם השאר המסובים אכלו כזית או כביצה והוא הצטרף על ידי שאכל כזית, אז דרבנן מוציא דרבנן. אבל אכלו וסבעו והוא רק אכל כזית, לא מפיק לאולמה, כי הוא דרבנן והם דאורייתא. אבל רש"י דוחה את השיטה הזאת מהסיפור שלנו ואומר, הנה שמעון בן שטח לא אכל, הוא אכל שטח רק כוס יין, שזה לא נקרא צירוף ממש, אלא מדי רבנן בוודאי, והוא הוציא את ינאי וחבריו שאכלו כדי שביעה. ופה חכמים רק העירו לו על זה שהוא אכל, שהוא שתה כוס יין. אבל אם היה אוכל כזית דגן, משמע שהיו מסכימים שהוא יכול לזמן להם. הרי הוא לא סבא, אלא מכאן שגם אדם שלא סבא יכול לזמן ולהוציא ידי חובה את אלה שסבו ככה דעת רש"י. אומרת הגמרא, מייתי ו... יש לי קושייה על מה שאמרת לי עכשיו. אתה אומר לי שרק אם אדם אכל כזית דגן, אז הוא יכול לזמן להוציא אחרים מדי חובה. אבל אם הוא אכל רק ירק או שתה כוס יין, הוא יכול להצטרף, אבל לא להצטרף לזמן. מייתי ורבן שמעון גמליאל אומר עליו, וסיב עמהם, אפילו לא טבל עמהם אלא בציר. קצת. הכוונה ציר זה רוטב, הוא טבל משהו ברוטב. ולא אכל עמהם אלא גרוגרת אחת, תאנה יבשה אחת, מצטרף. אז הנה אתה רואה שאדם מצטרף, אפילו אם לא אכל כזית דגן. אומרת הגמרא, טוב, מה הקושייה מכאן? הצטרוף ומצטרף, זאת אומרת הוא משלים לזימון, אבל להוציא את הרבים מידי חובתן עד שיוכל כזית דגן, אין פה שום סתירה. התמרנמי, וגם באותו עניין נאמר, אמר רב חנה בר יהודה משמד רבה, אפילו לא טבל עמהם אלא בציר, קצת ירק בציר או משהו, ולא אכל עמהם אלא גרוגרת אחת, מצטרף, אבל זה מצטרף להיות שלושה לזימון, ולהוציא את הרבים מידי חובתם, אבל אם הוא רוצה לזמן להוציא אחרים מידי חובה, אינו מוציא עד שיוכל כזית דגן. אמר רב חנה בר יהודה משמד רבה, הלכתה, אכל עלי ירק, אפילו עלי אחד של ירק, ושתה כוס של יין, מצטרף, להוציא אינו מוציא, להוציא אחרים אינו מוציא עד שיוכל כזית דגן. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, משה תיקן לישראל ברכת הזן. ברכה הראשונה של ברכת המזון, משה תיקן בשעה שירד להם מן. הזן את העולם כולו בטובו, ברוך את השם, הזן את הכל, שהוא הוריד מן לעם ישראל וזן אותם. יהושע תיקן להם ברכת הארץ. כיוון, או אבך מתקן בשעה שנכנסו לארץ, ברכה על ארץ ישראל. דוד ושלמה, ביחד בין שניהם, תיקנו בוני ירושלים. איך? דוד תיקן על ישראל עמך ועל ירושלים עירך. כי דוד המלך בנה את ירושלים, אבל עדיין לא היה בית המקדש. ושלמה תיקן על הבית הגדול והקדוש. המפרשים אומרים שמה שאמרנו עכשיו על השלוש ברכות הראשונות שמשה, יהושע ודוד ושלמה תיקנו אותם, לא הכוונה שהם תיקנו את עיקר הברכה, כי הרי ברכת המזון מדאורייתא, והגמרא עוד מעט תביא את המקור שמהתורה צריך להגיד שלוש ברכות. אז אם זה מהתורה לא שייך לומר שמשה או יהושע תיקנו את זה, אלא הכוונה היא שתיקנו את הנוסח. מהתורה צריך להגיד שלוש ברכות, שמהתורה גם יש להם מה הנקודה העיקרית שצריך להיות בכל ברכה. משה, יהושע, דוד ושלמה תקנו את הנוסח המתוקן, מה שאנחנו מכירים, של הברכה. הטוב והמטיב, שזה הברכה הרביעית והאחרונה של ברכת המזון, ביבנה תקנו הזה הרבה הרבה שנים יותר מאוחר, אחרי חורבן בית שני, ביבנה תקנו אותה כנגד הרוגי ביתר, שזה אחרי החורבן היה מרד בביתר של בר כוכבא, כשהרומאים הרגו את כל היהודים שם, ואחר כך היה כמה וכמה שנים טובות שהרומאים לא נתנו לקבור את אותם הרוגים של ביתר. כשנתנו בסופו של דבר לקבור אותם וראו חכמים שהם גם לא הפריחו על גודל הנס הזה, תקנו הטוב והמטיב. דאמר רב מתנה, אותו היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, תקנו ביבנה הטוב והמטיב. הסנהדרין היו ביבנה, הטוב שלא הפריחו והמטיב שניתנו לקבורה. תנו רבנן, סדר ברכת המזון כך היא: ברכה ראשונה ברכת הזן, שנייה ברכת הארץ, שלישית בוני ירושלים, רביעית הטוב והמטיב,
ובשבת, איפה מזכירים תוספת של שבת, מתחיל בנחמה ומסיים בנחמה, הכוונה לברכת רחם, מתחילים אותה כרגיל ומסיימים אותה כרגיל. אומר רש"י, הכוונה לא מוסיפים תוספת שהיא ניכרת בתחילת ברכה או בסוף ברכה, אלא מתחילים את הברכה כרגיל, רחם השם אלוקינו, זה בנחמה, ומסיימים בונה ירושלים. אומר רש"י, זה נקרא נחמה, כי אנחנו מברכים על בניין ירושלים, שנזכה להתנחם ולבנות את ירושלים, וכשבו יבנה את ירושלים, לכן זה נקרא נחמה. יש אומנם שתי נוסחאות בימינו, אומרים רחם רוב העולם, אבל יש בעצם שתי נוסחאות שהיו מצויות פעם. היה נוסח של רחם השם אלוקינו, והיה נוסח שאומר נחם או נחמנו השם אלוקינו. רש"י אומר, זה לא משנה מה הנוסח, שני הנוסחים נקראים נחמה. ואומר קדושת היום באמצע, באמצע ברכת רחם מוסיפים רצה ואכלתנו, שזה קדושת היום. רבי אליעזר אומר, רצה לאומרה בנחמה אומרה. רוצה להגיד אותה בברכת רחם, בנחמה על בניין ירושלים, יכול. בברכת הארץ, אומרה. בברכה שיקנו חמים ביבנה, אומרה. אפילו בברכה הרביעית רוצה להזכיר את שבת, יכול גם שם. וחכמים אומרים, אינו אומרה, אלא בנחמה בלבד. מה פתאום? רק בנחמה, שזה ברכת רחם, אפשר להזכיר את שבת. אומרת הגמרא, חכמים היינו תנא קמא. רגע, אז חכמים, זה מה שתנא קמא אמר. תנא קמא אמר שמזכירים את שבת בברכה השלישית, שזה ברכת רחם, בנחמה. רבי אליעזר אמר, אפשר באיזה ברכה שרוצים, חוץ מהראשונה שהוא לא הזכיר. ועכשיו חכמים שאומרים לא רק ברחם, הם בעצם חוזרים לדברי תנא קמא. אומרת הגמרא, איכא בעיני הוא דיעבד. יש הבדל ביניהם לגבי בדיעבד. כשרבנן, עכשיו החכמים אומרים, אינו אומרה אלא בנחמה בלבד, משמע אפילו בדיעבד, אם לא אמר את זה שם אלא במקום אחר, מחזירים אותו. תנא קמא אמר, צריך להגיד את זה בנחמה. אבל הוא לא אמר שזה רק בלבד, כי הוא סובר שאם אמרת את זה במקום אחר, יצאת ידי חובה. זה ההבדל בין תנא קמא שבדיעבד יתיר במקום אחר, לבין חכמים שאפילו בדיעבד יגידו לחזור. תנו רבנן. מניין לברכת המזון מן התורה? מאיפה בתורה כתוב ברכת המזון? שנאמר, ואכלת ושבעת וברכת. אז הברייתא מפרטת, ברכת זו ברכת הזן, צריך לברך את השם על המזון. את השם אלוקיך, זה המשך הפסוק, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך לארץ הטובה אשר נתן לך. את השם אלוקיך זו ברכת הזימון, שאומרים שם נברך שאכלנו משלום, ברוך שאכלנו משלום, מברכים את השם. על הארץ רומז לזור ברכת הארץ, מברכים על הארץ הטובה. זו בונה ירושלים, איך אנחנו יודעים? וכן הוא אומר, ההר הטוב הזה והלבנון. ירושלים, בית המקדש, הר המוריה, נקראים ההר הטוב, אז הטובה רומז לברכת בונה ירושלים. אשר נתן לך, זו הטוב והמטיב. למה התורה אומרת לברך על מה שנתן לך עוד פעם, אלא לברך על כל מה ששם מטיב לנו? ולפי התנא הזה, הטוב המטיב היא דאורייתא. אין לי אלא לאחריו. טוב, כל זה מדבר על ברכת מזון לאחריו. לפניו מניין. מאיפה לומדים שצריך לברך לפני האוכל, המוציא לחם מן הארץ? אמרת קל וחומר, כשהוא שבע מברך כשהוא רעב לא כל שכן. אומר רש"י, אם כשהוא שבע מצווה לברך ולהודות על סובו, או כשהוא רעב והוא בא להפיק את רעבו על ידי ברכתו של הקדוש ברוך הוא, לא כל שכן שצריך לברך את הקדוש ברוך הוא יותר, עכשיו אתה רעב ואתה עכשיו רואה את הלחם הולך לאכול, כל שכן שצריך לברך. זה דברי תנא קמא. רבי אומר, אינו צריך. לא צריך את הקל וחומר בשביל להגיד שמברכים לפני. יש לי את זה מהפסוק בעצמו. ואכלת ושבעת וברכת זו ברכת הזן. אבל ברכת הזימון לא צריך למקום מהפסוק הזה. מגדלו להשם איתי נפקא. כבר למדנו אותו במקום אחר. גדלו להשם איתי ונרוממה שמו יחדיו. משם למדו זימון. הזימון לא מהפסוק הזה. על הארץ זו ברכת הארץ. כי הארץ זה הארץ. הטובה זו בונה ירושלים. וכן הוא אומר, הר הטוב הזה והלבנון. הטוב והמטיב זה לא מהפסוק, ביבנה תקנו הידי רבנן בכלל, היא לא מהתורה. עכשיו אין לי אלא לאחריו כל זה ברכת המזון שאחרי המזון, לפניו מניין שצריך לברך לפני המזון המוציא לחם מן הארץ, תלמוד לומר אשר נתן לך. כי הוא, רבי, לא לומד מאשר נתן לך את הטוב והמטיב כמו תנא קמא, הוא אומר הטוב והמטיב זה מדי רבנן, אלא מאשר נתן לך, מזה לומדים צריך לברך לפני המזון, למה? מי שנתן לך, מרגע שהוא נותן לך את האוכל, כבר תברך אותו. זה דברי רבי. רבי יצחק אומר, אינו צריך. לא מכאן לומדים ברכה לפני, לא מהקל וחומר שתנא קמא, וגם לא מהלימוד של רבי מאשר נתן לך. אלא הרי הוא אומר, הוא ברך את לחמך ואת ממך. הפסוק אמנם אומר ככה, ועבדתם את השם אלוקיכם,
וברך את לחמך ואת ממך ואסיר אותי מחלה מקרבך. פשט הפסוק, ישוע אחרו יברך את הלחם ואת המים שלך. אבל הגמרא דורשת מזה, רבי יצחק דורש, אל תקרי וברך, אלא וברך. ברך את לחמך. צריך לברך על הלחם. ומתי קרוי לחם? קודם שיוכלנו. אל תחשוב שפה מדובר על ברכה האחרונה, כי הלחם אחרי שאוכלים אותו הוא כבר לא לחם, הוא בבטן. מתי זה נקרא לברך על הלחם, כשהוא עדיין לחם קיים? לפני. מכאן שצריך לברך, לפני המזון. רבי נתן אומר אינו צריך, יש לי פסוק אחר, הרי הוא אומר, כבואכם העיר. כששאול הלך לחפש את האתונות שאבא שלו שלח לחפש אותם, ואז הוא הגיע לעיר של הנביא, שמואל, והוא שאל, שאמרו ראה נערות מחוץ לעיר, והוא שאל אותם, איפה נמצא הנביא שמואל? אז הם מסבירות לו, כבואכם העיר, כן תמצאון אותו, בטרם יעלה הבמטה לאכול, כי לא יאכל העם עד בו, כי הוא יברך הזבח. אחרי כן יאכלו הקרואים. הנה רואים מכאן שהוא ברך לפני האכילה. מכאן לא שצריך לברך. רש"י אומר, מה מברכים לפני אכילת זבח? ברוך אתה השם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לאכול את הזבח. יש מצווה לאכול זבח, כתוב בתורה והבשר תאכל, מה שצריך לאכול, מברכים לפני אכילת זבח. אז מכאן אבל גם לומדים שמברכים לפני האכילה. וכל כך למה? אז כמה שציינו את הפסוק הזה, אז הגמרא שואלת למה הם העריכו אותו? יש פה עריכות מאוד גדולה. כבואכם את העיר, כן תמצאון אותו, טרם יעלה הבמטה לאכול, כי לא יוכל למד בו. זה קצת כיף, יכלו להגיד לו, תבואו לעיר, תמצאו אותו, נמצא שם ושם. מה זה כל העריכות הזאת שמסבירות לו, תבואו ותראו, והוא לא יבוא עד שלא יאכלו, ולא יאכלו העם לפני שהוא בא, לפי שאנשים דברניות הן. הן עריכות בדיבור, כי הן דברניות. שמואל אמר, כדי להסתכל ביופיו של שאול. דכתיב, משכמו ומעלה, גבוה מכל העם. אז היות שהוא היה יפה וגבוה, רצו להסתכל על זה, יעריכו בדיבור. ורבי יוחנן אמר, לפי שאין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא נימה. עד אותו יום שמואל היה מעין מלך. אמנם הוא לא היה מלך ממש כמו שמלך רגיל, אבל הוא היה הנביא ששפט את ישראל והיה נחשב כמו מלך. עכשיו כששאול מגיע אליו, הקדוש ברוך הוא יגיד לשמואל עוד מעט, לתת לשאול את המלוכה. אז ממילא היות ששמואל הוא המלך עד עכשיו, ושאול בא לקחת את המלוכה ממנו, ואין מלכות נוגעת בחברתה. אפילו כי אם לא נעימה, היא לא נכנסת אחת בשנייה, ולא הגיע עדיין סוף זמן מלכות שמואל, אז היה צריך לעכב אותו עוד קצת, אז כשהוא דאג שהבנות האלה, הנערות האלה, ידברו בעריכות, כדי שיתעכב עוד כמה שניות אפילו, כדי שיגיע סוף זמן מלכות שמואל, ואז שאול יבוא ויקבל את המלכות שלו. הגמרא חוזרת חזרה לברייתא שהבאנו מקודם לגבי ברכת המזון. עד עכשיו דיברנו על ברכת המזון, ואין לי אלא ברכת המזון, ברכת התורה מנין שצריך לברך על התורה. אמר רבי ישמעאל קל וחומר, על חיי שעה מברך, על אוכל שזה חיים לשעה מברכים, על חיי עולם הבא, לא כל שכן שצריך לברך. רבי חייא בר נחמן, תלמידו של רבי ישמעאל, אומר משום רבי ישמעאל אינו צריך. לא, לא מקל וחומר. יש לי מקור אחר, הרי הוא אומר, על הארץ הטובה אשר נתן לך, צריך לברך. ולהלן הוא אומר, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם. אז מכאן שצריך לברך, ואכלת וסבת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך, תברך אותו על הארץ הטובה ועל אשר נתן לך. מה נתן לך? ואתנה לך את לוחות האבן, צריך לברך על התורה. רבי מאיר אומר, מניין שכשמברך על הטובה כך מברך על הרעה? מאיפה יודעים שצריך לברך הקדוש ברוך הוא גם על דברים רעים? תלמוד לומר, אשר נתן לך השם אלוקיך. השם, בדרך כלל השם הוויה זה חסד, אלוקיך זה דין. דיינך בכל דין שדנך. בכל הדין שהדיין שלך, הקדוש ברוך הוא דן אותך, בין מידה טובה ובין מידה פורענות, אתה צריך לברך אותו בכל מצב. רש"י אומר, מידה תורה טובה, התורה היא מידה טובה. אז נכון נרמז פה, אשר נתן לך זה התורה, וזה הטובה, וגם על דבר רע צריך לברך אותו. רבי יהודה במטרה אומר, אינו צריך, הרי הוא אומר, טובה הטובה. כתוב על הארץ הטובה, לא על הארץ טובה. טובה זו תורה. לכן הוא אומר, כי לקח טוב נתתי לכם. הטובה זו בניין ירושלים, וכן הוא אומר, ההר הטוב הזה והלבנון. זאת אומרת שבמילים על הארץ הטובה נרמז נכון גם ירושלים, ונרמזת גם התורה שהיא לקח טוב. אומרת הגמרא עוד ברייתא בנושא, תניא רבי אליעזר אומר, כל שלא אמר ארץ, חמדה, טובה ורחבה בברכת הארץ, ומלכות בית דוד ובני ירושלים, לא יצא ידי חובתו. ארץ, חמדה טובה ורחבה, זה השבחים של ארץ ישראל, צריך להזכיר אותם בברכת הארץ. ומלכות בית דוד, צריך להזכיר אותם בבניין ירושלים, למרות שזה לא ממש קשור, אבל היות שעל ידי מלכות בית דוד נתקדשה ירושלים, דוד המלך בנה אותה, צריך להזכיר אותה בבוני ירושלים, אם לא יזכיר מלכות בית דוד בירושלים, לא יצא ידי חובתו. נחום הזקן אומר, צריך שיזכור בה ברית.
אומר רש"י, הוא מדבר על ברכת הארץ, צריך להזכיר בה גם את הברית. למה? שעל ידי ברית ניתנה לאברהם בפרשת מילה, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך. בזכות הברית קיבלו את ארץ ישראל, צריך להזכיר ברית בברכת הארץ. רבי יוסי אומר, צריך שיזכור בה תורה, צריך להזכיר את התורה בברכת הארץ. למה? כי בזכות התורה והמצוות ירשו את הארץ, שנאמר, למען תחיו ורביתם ובתם וירשתם את הארץ. תקיימו את התורה והמצוות, תחיו ותבואו לרשת את הארץ. אז צריך להזכיר תורה בברכת הארץ, כי על ידי התורה קיבלו את הארץ. פלימו אומר, צריך שיקדים ברית לתורה, צריך קודם להגיד ברית ואחר כך תורה. למה? שזו ניתנה בשלוש בריתות וזו ניתנה ביוד ג' בריתות. מסביר רש"י, מה זאת אומרת שהתורה ניתנה בשלוש בריתות? בשלוש מקומות ניתנה התורה לישראל, ובכל מקום הקדוש ברוך הוא קראת איתם ברית. איפה? בהר סיני ואוהל מועד. זאת אומרת, בהר סיני קיבלו מתן תורה, ואחרי זה באוהל מועד עצמו קיבלו את פירושי התורה בעל פה ממשה רבנו. ובהר גריזים, בהר עיבל, קיבלו גם כן את התורה בברית, ארור, ארור, ארור. ובערבות מואב, הקדוש ברוך הוא שוב פעם חזר וכרת ברית עם עם ישראל. בכל אחד היה כריתת ברית, כמו שנקבע במסכת סודה ומדיין אומרת. ארור בכלל, ארור בפרט, שזה היה בארורים שנאמרו בהר גריזים והר עיבל. וכן באוהל מועד נאמר, אלה דברי הברית שציווה השם את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר כרת איתם בחורב. וכתיב ושמרתם את דברי הברית, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כרת איתם ברית בחורב, ברית נוספת בארץ מואב, שזה לפני הכניסה לארץ, וברית אחת בהר גריזים והר עיבל. אז זה שלוש בריתות. ואילו ברית מילה ניתנה ביוד ג' בריתות. אומר רש"י, בפרשת מילה שניתנה לאברהם אבינו, הם כתובים שם 13 פעמים את המילה ברית. אז לכן צריך להקדים ברית לפני תורה. כי הברית ניתנה ב-13 בריתות, והתורה ניתנה ב-3 בריתות רק. לכן אומרים בברכת המזון, ברית ותורה קודם, וגם אחרי זה אומרים, על בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלימדתנו. קודם מזכירים את הברית, אחר כך מזכירים את התורה. הגמרא ממשיכה לדבר על הנושאים, מה צריך להזכיר בברכת המזון, בדף הבא בעזרת השם.